שלום. בקרוב יחלו הבחירות לכנסת, וכאן במחלקה הסגורה אנו רוצים לתת במה למפלגות הפחות מוכרות. המפלגות שלא ממומנות בתקציבי עתק, אך המצע שלהן חיוני למדינת ישראל ולעולם כולו. אז קבלו בבקשה את תשדירי הבחירות 2006, המפלגות החשובות באמת. כשמסתכלים על הכל מלמעלה, אנחנו רואים שהמצב לא כל כך נורא. אנחנו, מפלגת הציפורים, מבטיחים כן לכל בעל כנף. אנחנו מבטיחים להחזיר לערוץ הראשון את ניל סולגרסון ואת כוכבי התרבות אבזי הבר. ציפורים זה גוטה שפילה, יא, דס איז גוט. העלאה של מחירי העוף בכל העולם. מפלגת הציפורים, אנחנו ננקה את השחיתות בצמרות הגבוהות. שימו ציף בקלפי. אנחנו מבטיחים להפסיק לחרבן עליכם מלמעלה. אין כמו הבוס הגדול. אדם ישר. איש עקרונות. אתה יכול להזיז את האקדח הזה מהראש שלי, מר בוס גדול? אמרתי לך לקרוא לי הבוס הגדול! מישהו צריך לנקות את השחיתות במדינה הזאת, לכן אני, הבוס הגדול, אדם ישר והגון ללא עבר פלילי, לוקח על עצמי את המשימה! הבוס הגדול תמיד נחמד אליי, הוא נותן לי לנקות לו את הבית ולהכין לו סמבוסק הצילו, תוציא אותי מפה, הוא לא נורמלי. הוא כל הזמן רואה אירוויזיון, מתלבש כמו דנה אינטרנשיונל, הוא יהרוג אותי. טייפון, עם מי אתה מדבר שם? אף אחד, אני לבד פה. מה? טייפון! לא אמרתי לך לא לדבר עם אנשים זרים? תצילו אותי. בוס גדול לעתיד גדול. לא, הבוס לעתיד הגדול. שימו בוס בקלפי. החיים שלכם כרוכים בזה. זה שאנחנו שוכחים הכל לא אומר שאתם צריכים לשכוח אותנו. סליחה? מי אתם? מה אני עושה פה? ורד בת הארבע לא יכולה לתקשר עם סבא שלה מפני שהוא חולה באלצהיימר וכל הזמן קורא לה בז'יז'ינה. בז'יז'יניה. סבא, לא קוראים לי בז'יז'ינה. אני גם לא סבא שלך. עזרו לוורד לנסות לגלות מי סבא שלה. שלום, אני יוסי, אני עושה פחמניות? לא, אתה נציג של מפלגת חולי האלצהיימר. אני אוכל גרבי צמר? לא, מפלגת חולי אלצהיימר. אני מפליג לצימר? עזרו לנו. רגע, של מה היה הסרטון הזה? נכון. שימו מה בקלפי. אולי נזכר מי אנחנו. איזה כיף לקום בבוקר, לפתוח את החלון ולהריח. מה זה? מה קורה כאן? שלום, אני דודו, ואני יושב ראש מפלגת פועלי ההשפעה. במשך כל יום אנחנו מנקים אחרי הנופת שלכם. חשבתם פעם אחת מה עובר עלינו? תכירו את זכריה, שובל ברחוב הנביאים ברמת גן. על זכריה קפצה חתולה מפח אשפה ומאז יש לו צלקות לכל החיים. תכירו את שמשון מפינת הרחובות ביאליק ופרישמן שהחליק על שוקו שהיה בשקית לא קשורה. תכירו את מיקו מאשדוד, הוא אחלה גבר. מדי יום ביומו אתם מוציאים את הזבל, אבל מה? גמדים קטנים לא באים ולוקחים אותו, גם לא הפייה של פינוקיו או הבוגימן, למרות שהוא באמת בא לפעמים. אנחנו אנשים חרוצים שקמים באמצע הלילה לקחת זבל בשביל שתקומו למחר חדש, נקי ומצוחצח. לכן בבחירות הקרובות הצבעה פח, כי איננו רוצים שתישאר מלוכלך. ישוע, חלאס, אתה מפריע לי לישון. ישוע, אני נשבעת לך, אני עוזבת את הבית. ישוע! נשמע לכם מוכר? גם לנו. אני לא יכול יותר, היא מטריפה אותי. אני כבר לא יודע מה לעשות. תפסיק לנחור, אני לא יכולה לישון. יאללה, אפשר לחשוב שאת לא תוקעת גזים בלילה. שלום לכם, אני עוזי נחיר. לפי סקרים סטטיסטיים שעשינו בתוכנה של האקסל, גילינו ש95% מהגברים שנוחרים בלילה סובלים מנשים מעצבנות. אתם יודעים? זה לא צריך להיות ככה. אנחנו חייבים למגר את התופעה ולשלוח את כל הנשים המעצבנות לג'לג'וליה. בנוסף, גם אנחנו תומכים באיכות הסביבה, חינוך וכל החרא הזה. הגברים נוחים בלילה. הצבעה חר לפני שיהיה מאוחר. שלום,
אנחנו מפלגת הקלפי. אין לנו סיסמאות וג'ינגלים, מתנות או איש ציבור מפורסם. אנחנו סך הכל מייצגים את האנשים שסופרים את הקולות שלכם בקלפי. אתם יודעים מה זה? אין לנו כוח לעשות את זה יותר. כל כך הרבה פתקים. יוסי, שם בדוי, ספר בשנה שעברה 600,000 קולות, וקיבל שיתוק בידו השמאלית. אהוד, שם בדוי גם כן, היה אחד מהאנשים שספרו את כל הקולות, והחל לראות מספרים, כמו במטריקס, עד שמסעית פגעה בו. אחמד, שם בדואי, לא ספר שום קול, כי אנחנו לא סומכים עליו. בידיכם יש את הכוח להציל אותנו ואת שפיותנו המדרדרת. אז תחשבו טוב, בפעם הבאה שאתם ניגשים לקלפי, בבקשה אל תשימו שום פתק. גם לא פתק לבן, כי זה עושה בלגן, ואחר כך צריך להתחיל לספור הכל מחדש. גם אל תעשו שטויות כמו לכתוב אלי יצפן או יעל בר זוהר, כי פעם באמת קיבל מוישה אופניק רוב קולות, והיינו צריכים לתייך את זה. אז איזה פתק אתם שמים בקלפי השנה? בדיוק.